התרומה אשר תרימו לאדוני, אורך 25,000 ורוחב 10,000. ולאלה תהיה תרומת הקודש, לכהנים צפונה 25,000, וימה רוחב 10,000, וקדימה רוחב 10,000, ונגבה אורך 25,000, והיה מקדש אדוני בתוכו. והלוויים לעומת גבול הכהנים 25,000 אורך ורוחב 10,000. כל אורך 25,000 ורוחב 10,000. ו5,000 הנותר ברוחב על פני 25,000 חול הוא לעיר, למושב ולמגרש, והייתה העיר בתוכו. והנותר באורך לעומת תרומת הקודש 10,000 קדימה ו10,000 ימה, והיה לעומת תרומת הקודש, והייתה תבואתו ללחם לעובדי העיר. כל התרומה 25,000 ב25,000. רביעית תרימו את תרומת הקודש אל אחוזת העיר. וזה גבול הארץ. לפעת צפונה מן הים הגדול, הדרך חתלון לבוא צדדה. חמת ברותה, סבריים אשר בין גבול דמשק ובין גבול חמת, חצר התיכון אשר אל גבול חברן. והיה גבול מן הים, חצר עינון גבול דמשק, וצפון צפונה וגבול חמת ואת פאת צפון. ופאת קדים מבין חברן ומבין דמשק ומבין הגלעד ומבין ארץ ישראל הירדן. מגבול על הים הקדמוני תמודו ואת פאת קדימה. ופאת נגב תימנה מתמר עד מי מריבות קדש, נחלה אל הים הגדול, ואת פאת תימנה נגבה. ופאת ים, הים הגדול, מגבול עד נוכח לבוא חמת, זאת פאת ים. ואלה שמות השבטים. מקצה צפונה אל יד דרך חתלון, לבוא חמת, חצר עינן, גבול דמשק צפונה אל יד חמת, והיו לו פאת קדים הים, דן אחד. ועל גבול דן, מפאת קדים עד פאת ימה, אשר אחד. ועל גבול אשר מפאת קדימה ועד פאת ימה, נפתלי אחד. ועל גבול נפתלי, מפאת קדימה עד פאת ימה, מנשה אחד.
ועל גבול מנשה מפאת קדימה עד פאת ימה, אפרים אחד. ועל גבול אפרים מפאת קדים ועד פאת ימה, ראובן אחד. ועל גבול ראובן מפאת קדים עד פאת ימה, יהודה אחד. ויתר השבטים מפאת קדימה עד פאת ימה, בנימין אחד. ועל גבול בנימין מפאת קדימה עד פאת ימה, שמעון אחד. ועל גבול שמעון מפאת קדימה עד פאת ימה, יששכר אחד. ועל גבול יששכר מפאת קדימה עד פאת ימה, זבולון אחד. ועל גבול זבולון מפאת קדימה עד פאת ימה, גד אחד. והנותר לנשיא מזה ומזה לתרומת הקודש ולאחוזת העיר, אל פני 25,000 תרומה עד גבול קדימה, וימה על פני 25,000 על גבול ימה, לעומת חלקים לנשיא. והייתה תרומת הקודש ומקדש הבית בתוכו, ומאחוזת הלוויים ומאחוזת העיר בתוך אשר לנשיא יהיה, בין גבול יהודה ובין גבול בנימין לנשיא יהיה. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כתונת פסים. כה אמר אדוני אלוהים, גא גבול אשר תתנחלו את הארץ לשנים עשר שבטי ישראל, יוסף חבלים. ונחלתם אותה איש כאחיו, אשר נשאתי את ידי לתיתה לאבותיכם, ונפלה הארץ הזאת לכם בנחלה. ביום השלישי ויישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלך עד כה ונשתחווה ונשובה עליכם.
מדד רוח הקדים בקנה המידה, 500 קנים בקנה המידה סביב. מדד רוח הצפון, 500 קנים בקנה המידה סביב. את רוח הדרום מדד, 500 קנים בקנה המידה. סבב אל רוח הים, מדד 500 קנים בקנה המידה. לארבע רוחות מדדו, חומה לו סביב סביב, אורך 500 ורוחב 500, להבדיל בין הקודש לחול. וישיבני אל פתח הבית, והנה מים יוצאים מתחת מפתן הבית קדימה, כפני הבית קדים, והמים יורדים מתחת מכתף הבית הימנית, מנגב למזבח. ויוצאני דרך שער צפונה, ויסיבני דרך חוץ אל שער החוץ, דרך הפונה קדים, והנה מים מפקים מן הכתף הימנית. ויאמר אליי, המים האלה יוצאים אל הגלילה הקדמונה וירדו על הערבה. ובאו הימה אל הימה המוצאים ונרפאו המים. והיה כל נפש חיה אשר ישרוץ אל כל אשר יבוא שם נחליים יחיה. והיה הדגה רבה מאוד כי באו שמה המים האלה וירפאו וחי כל אשר יבוא שמה הנחל. והיה עמדו עליו דבקים מעין גדי ועד עין עגליים, משטוח לחרמים יהיו, למינה תהיה דגתם, כדגת הים הגדול רבה מאוד.